אמן. אמן, חזק וברוך. עסקו לשנים רבות, נעימות וטובות. אמר חתימה טובה. שבוע טוב לכל חבריי. אנחנו נמצאים באמת כמה ימים לפני יום הכיפורים, יום רביעי, אם ירצה השם, בלי נדר, השם יעזרנו בעזרת השם, יהיה יום גדול ונורא ביום הכיפורים. מרן רבי יוסף ממש בהתחלה, בסימן תפרש אי, זה הסימן השני ברכות יום הכיפורים, מביא לנו מנהג שכן הוא ידוע מפורסם, שנהגו בכל התפוצות ישראל לעשות כפרות בערב יום הכיפורים. לשחוט תרנגולת לכל בני ביתו, כל אחד ואחד, ונוהגים לקחת תרנגולת זכר לבן זכר שהוא בן בני משפחה, כן, ותרנגולות נקבה לכל אותו בני בית נקבות. יש מהדרים לבחור תרנגולות בצבע לבן. יש אחד שאל אותי, אומר לי, יש לי תרנגולת שחורה, מה אני אעשה איתה? אמרתי לו, אני באמת, אני לא יודע, אני לא ראיתי תרנגולת שחורה. איך הצלחת למצוא את? בדרך כלל כל לבנות, הוא מצא שחור, מה אני אעשה? עושה בשחור או לא בלבן? בסדר, גם אפשר בשחור. אמרתי, תבוא אצלנו בשכונות שלנו, פה באזורים שלנו, יש הרבה לבנות תקבל בקלות. אבל הוא נתקל עם השחורה, בסדר, זה מה שנשאר לו. טוב, הוא עושה. השם שכתוב, אם מחטאתכם כשלג לבנים. מזה למדו החכמים שזוהי תשובה שצריך לעשות בתרנגולת הלבנה, וככה גם את המנהג הזה מביא, בשו"ת חמדת גנוזה של רב שלוש בסימן צדיק ג', הוא מביא שכך היה בתשובות הרב נוטראי גאון, כשנוהגים בערב יום הכיפורים לשחוט תרנגולת לכפרה על כל אחד מבני ביתו. ואומרים, זה תחת זה, זה חליפה של זה, זה תמורה. מי? מרן. מרן מתנגד, באמת נדבר על זה, כן. זה חלופה של זה, זה תמורה של זה, וכו' וכו'. אתם מכירים את הנוסח, מהו נכון ומדויק. עכשיו, בערב יום הכיפורים, בכל מקום, כאן נתפשת המנהג בזה, בדעת הרוב הגאונים שהכריעו בזה, וכך יש גם גמרא מסכת אוריות בדף י"ב עמוד א', שסימנה מילתא היא, אתם זוכרים? לא מזמן דיברנו, למדנו את זה בהלכות ראש שנה, בסימן תק"פ ג' על ה... כן, תק"פ ג' על העניין של הסימנים, מה אוכלים, מה לא אוכלים. יש סימנה מילתא היא, עולב מילתא היא, זה גמרא מסכת יבמות, סליחה, אוריות י"ב עמוד א', וגם בכריתות דף ו'. עכשיו, גם רבנו הרי היה נזהר מאוד לקיים מנהג הכפרות, כמובן בשאר הכוונות בדף ק'. הוא כותב שגם ככה הוא מנהג, וכתוב על המנהג הזה וגם הרמה שנהוגו בכל המדינות אשכנז לעשות את זה. גם הרדב"ז בחלק ב' בסימן תש"מ כותב כך. למה הקדמתי את כל זה? שידעו לכם בשולחן ערוך, מרן רבי יוסף בסימן תר"ש סעיף א' כותב שמנהג הזה צריך לערער אחריו. למה? משנה ברורה מסביר שבגלל דרכי מוראים. אומר, זה בעיה המנהג הזה. למה? כי הם רוצים להידמות לגויים. כי הם שוחטים, אז אנחנו צריכים לדמות עליהם. אבל תשימו לב, רבותיי, מנהג הזה באמת, כמו שאמרתי, גם הרדב"ז כתב, גם האריז"ל, אני לא אומר בסדר הכרונולוגי, גם הרמ"א, כמו שהזכרתי, וכל אלה כתבו שכן הוא מנהג המבוסס, ולדורי דורות ספרדים עשו את המנהג הזה. טריגר קרא למנהג הזה גם משנה ברורה. משנה ברורה, לא באריכות, אבל בתמצות ובדברים נכונים ומדויקים, בסימן תר"ש, בספרו משנה ברורה, מביא כמה וכמה שאלות על המנהג הזה. לא בגלל הבעיה במנהג, אלא בגלל הבעיה שמסביב הכל העניין. נתחיל מהכבד להקל. צער בעלי חיים, שזה ודאי איסור דאורייתא, צריך להיזהר בזה. אתה לא יכול להזיק את עופות שם יום, יומיים, שלושה ימים, בלי אוכל, בלי מים, באיזה קופסה שקורה. למה? כי אתה רוצה לכפר לעצמך על עוונות ולקיים את המנהג. זה צער בעלי חיים, צריך לתת להם לאכול, צריך לתת להם לשתות. שלא יסריחו, שלא תמות אחד על שנייה, זה דבר ראשון. דבר שני, גם שלא יהיה סירחון, זבל ונכלוך, לא שכנים, מה אתה אומר? הוא שוחט בו, זה מסריח, זורק את הראש פסיק רשע ולא ימות, כן? זה גמרא מסכת שבת, כן? חותך לו את הראש של עוף, לא ימות, זורק את העוף פה, בני מים כאן, זה זרוק, זה ככה, זה מסריח, אנשים מסתכלים. השכנים רואים, בפרט אם אתה גר בשכונה שלא כולם דתיים, שלא כולם מכירו את בורא עולם לצערנו ולעווננו, הם יגידו, תראה את הדתיים האלה, תראה איך הוא מתנהג. זה דרכה, זה התורה,
ככה אתה זורק, מוסריה, משפריצים, זה בפני עצמו גם צריך לשים מאוד מאוד תשומת לב על הדבר הזה. דבר שני, לא פחות חמור, זה בעיה בשחיטה. אתם יודעים, יש הלכות מרובעות ביורי דעה חלק א' בשולחן ערוך, מדמן המתחיל מסימן א' וממשיך הלאה על הדיני שחיטה, איך השחיטה צריכה להיות. בדיקת הסכינים, זה מה שגם ישנה בורא מאיר, שכל סכין וסכין לפני שחיטה חייב להיות בדוק שהוא ישחיז אותו, סידר אותו, השוחט, שהוא יודע להעמיד סכין, שבדק אותו י' ב' פעם. עם הציפורן וגם הבשר, עם הטופרה וגם הבשרה. עם הטופרה עם הבשרה זה אומר שבודקים גם הציפורן הלוך חזור צד אחד, עם הבשר הלוך חזור צד שני. עוד למעלה ככה, וגם הצד השני, זה לפני כל שחיטה וישחיטה לכת תחילה, צריך לבדוק את הסכין. האם ברוב האומס ששוחט, שוחט לכל השכונה, לכל החברים שנמצאים פה, הספיק לעשות? בלי עין הרע, 7 ילדים, 8, 5 ילדים, 4 ילדים, 5 ילדים. רוצה לעשות לכולם, פלוס נשים, נשים וטף, סבא, סבתא, כולם יגיעו, תעשה, תעשה, תעשה. אין סוף. באיזה מהירות הוא צריך לעבוד? רבותיי, גם השוחט הוא לא מכונה. הוא לא רובוט. הוא גם מתעייף. באמת, אם יש 5 דברים, שלחם משה מסיני, מרן הביא אותו בסימן כ"ד, כ"ג, ויורה דעה, בלכות שחיטה שהם פוסלים, זה ודאי שזה פסול, שזה חלדה, גרמה, עיקור, שיעה, דריסה, זה 5 דברים שמרן מזהיר, שוודאי פוסלים את השחיטה. דריסה זה אומר, אם דרס בכוח, דרס כך, או היה סכין היה פה ככה וחתך בכוח, זה דרסה, זה פוסל את השחיטה. מה תעשי עם עוף הזה? עוף טרף, אין מה לעשות עמו, חבל הזמן, זה בעיה. מה? זה בעיה, צריך לשים לב על הדברים האלה. אחר כך גם תאמר ששחיטה עברה בשקט. מה אתה עושה אחר כך עם המליגה? צריך להוריד את הנוצות, צריך למלוח את הבשר. כל האנשים שלנו היום בזמננו למדו סימן ס"ט, סימן עין ביורי דעה, בלכות מליחה? לא למדו. שטיפה ראשונה, חצי שעה במים, או רק שטיפה מתחת הברז, מחלוקת מרן ורמה, כמה זמן במלח. מיל, כמו דעת המרן, או שעה כמו רמה, 3 שטיפות לזה אחר זה, 5 שטיפות כותב התז בדעת הרמה, מה תעשה? צומת הגידים, בסימן נון וב, מרן הבית יוסף כותב, ובכן, גם הצומת הגידים, גם הראיות היום בעופות, העופות דוחסים שמביאים אותם במסעיות, זה בעיה, ובכן צריך לדעת מה אפשר לעשות. רבי יעקב בן חביב כתב בספרו שכלל של הדבר שכל שוחט המקיל בבדיקת הסכין, כן, בשיח הדעת, בלי כוונה ראויה, הדבר הזה שהוא חמור מאוד, הרי זה אפיקורוס. כך כותב רבי יעקב בן חביב בספרו שיש בעיה עם כל השוחטים האלה. רבותיי, גדולי ישראל, גם בזמננו, גם הדורות הקודמים, גם לפני כמה דורות, אורו שיש להקדים כפרות, קודם כל, אם כבר החלטת ללכת לכיוון הזה עם העוף, להקדים היום. לא לחכות יום שלישי, היום. תצאו עכשיו, מי שרוצה לעשות את זה, שזה היום. כן, שיש להקדים כמה ימים לפני יום הכיפורים. וכדי למעט, נשמה, זה כל זה בידור טוב ולכת, נכון, אבל גם מי שעושה היום בצורה מה לא טוב הוא עושה. בסדר, עדיף, אבל תחשבו בצד השני כל הבעיות שהזכרתי. מה אתה עושה? תרנגול אין את כל הדבר. מה זה אין? ידידי, שחיטה היא אותו דבר לכולם. איזה מדבר על ניקור? אני דיברתי על העיקור. על העיקור, אחד מהדברים שעיקר את הסימנים, את הקנה ובשת. 5 סימנים. נו, 5, אחד זה עיקור, לא ניקור. לא עם נון, עם עין. עיקור. לא, אתם מבינים מה אני מדבר? שהכרת אחד מהסימנים מהמקום. על זה דיברתי. לא, ניקור. הניקור אין, מהעוף יש ניקור. דרך החלק האחורי, רק בכבשים ובהם, לא, שיש חלק. מותק, אם יש השוחט שלך, שבו ישחוט לך 5 עופות, הוא קם לפני עלות השחר, בא להתפלל איתך בנץ, פיקס, הכי טוב שיש בעולם. אין מעורר אחרי זה. זה טוב, אני מדבר במקומות המוניים. שהמוני בית ישראל באים לשחוט ושוחט 1-2. על זה אני מדבר. אם יש לך אופציה כמו שאתה מזכיר, בטח, אתה יודע לשחוט לבד, או סבא או אבא, בוודאי, תעשה את זה. אני דיברתי, רבותיי, על הציבורי, על הפומבי, שיש בעיות איתם.
ובכן, צריך באמת להיזהר בזה. אתה רוצה להקדים, תקדים כמה ימים לפני זה, זה יהיה אפשרי. עשרים שקל תיתן. עליתי במשנה בורה שכותב שצריך לתת שווי של התרנגול. יפה מאוד. יפה מאוד. הוא שואל שאלה יפה. השוחט ששוחט את העוף. לא צריך לתת לו? אל תיתן שכרו ביומו. או תיתן? צריך גם לא לשלם. לא, לא, לא. אתה נותן, אם אתה עושה על כסף, אתה נותן רק בשביל העוף. פה אתה משלם את השוחט, מה אני מסביר לך כסף על הראש, זה תשלם לי? אתה יכול גם לעצמך לעשות לבד, זה לא יעכב אותך. ובכן, הזכרתי שמשנה ברורה סעיף קטן ב' כותב שאשרי השם אחריותיו לשב בהפסד המצווה כנגד שכרה ולהקדים עשיית הכפרות כמה ימים לפני זה. עכשיו, מורנו ורבנו בחזון ועובדיה, ימים נוראים, בעמוד ראש קפה, הרב כותב שמנהג לומר בעת שמסבת תרנגול סביב הראש, כן, זה חליפתך, זה תמורתך, זה כפרתך, שבעל הבית מסובב את התרנגול סביב ראשו, אומר, זה חליפתי, זה תמורתי, זה כפרתי וכו' וכו'. טוב, דעתו של רב זה תמיד אם כבר אתה עושה, בין בכסף, בין בעוף, לא משנה מה. משנה ברורה מביא גם ממן, אפשר גם באווז, גם ממנה, אפשר גם בדג, גם לעשות. מישהו שרוצה לעשות נבלי משפחתו, טוב ונכון שיקדים לסבב כפרה לעצמו תחילה, קודם שיעשה לבני ביתו. איך אתה מחפר לאחרים ולעצמך לא חיפרת? ובכן, תשתדל אתה, קודם כל אתה תעשה את זה לבד, אחרי זה תעשה לבני ביתך. זה דומה למה שהיה עם הכהן גדול. כן, יחפר בידו ובעד ביתו. קודם כל כיפר לעצמו ואחר כזה לאחרים, כדי שלא יבוא זכאי ויחפר על החיוב. כך כתוב בקיצור השלה. ככה גם הגאון הבא לחוות יעיר כותב במקור החיים, גם כף החיים בסימן תפרשי ככה כותב. ובכן, נוהגים לכך, עכשיו עוד דבר, מה שכן רציתי להגיד. אם יש מעוברת, מה תעשה איתה? כמה צריך עכשיו? פה גדל המחיר, יפה. טוב, נוהגים לקחת למעוברת שתי תרנגולות ותרנגול אחד. למה? היא נקבה, צריכה תרנגולת. יש לה זכר. או יש לה נקבה, צריך לקחת לה עושה, ובכן שלושה עופות, שהם שתי נקבות ואחת זכר. ברוך אתה, אדוני, כל המשך, כל נהיה מדורה. אתה אומר מה הדין של איכו? היום פתחו לאולטר סאונד, מה יש לה? אז סובב לא מה שיש לה. שתיים תבין, שתי תאומים תבין. מה אפשר לעשות? אתה שואל אותי באמת? אוף אחד זה מספיק. לא יכול לדבר בפומביות, אבל זו אמת. זה, דברים ברורים? אנחנו לא צריך להתעכב עוד יותר מזה. טוב, דעתו של הרב, בחזון עובדיה הרב כותב, שאחרי השחיטה נותנים דמי פדיון התרנגולים לעניים, וזה עדיף יותר ממה שייתן את התרנגולים עצמם לעניים. דרך כלל, אתם יכולים לאכול את העופות האלה. אל תחששו על זה, מה, את כל ההבנות עכשיו אני אוכל לעצמי, אני אוכל את כל ההבנות, רבותיי. זה מנהג טוב, זה מנהג נכון, ראוי, אבל אתה באמת חושב שכל ההבנות שלך עברו על על התרנגול? אם יש פתרון כזה, זה יהיה מעולה. כל השנה החופשי, עושה בערב כיפור, קום מתחפר לבנק ישלג, יאללה, מסתדר. אין דבר, שידעו לכם. דרשה מפורסמת של מורנו ורבנו מרן, זיכרונו לברכה, הייתה שביום כיפורים, וגם על החתן שמתחתן, מפקפקים לו את כל האבונות. זה אומר מה? שישימים לו פקק בתוך הבקבוק, אבל זה לא נעלם, הוא פושע רשע. עכשיו חזר בתשובה, כמובן, תשובה היא שלמה, היא רע, הכל מכל כל, אין בעיה. אבל מה אתה חושב? שכל זה נמחק? הלך? אין? לא, זה שים לך בצד. אם זה שים לך, מנקים אותך, אבל זה לא נעלם. כמו שאלף אלפי הבדלות, אלה שיש להם נהיגה מונעת, צריכים להוריד את הנקודות. הנקודות האלה לא נמחקו לך. זה במגילה. עוד טעות אחת, מוצאים לך את זה ומגזילים לך את הנקודות חזרה. זה גם פה, הם למדו מפה. מאיפה הם למדו? כמובן אמרתי, דיברנו על השוחטים, שלא יהיו יעפים, שלא יהיו משחקי כבוד. הוא יודע לשחוט, זה יודע לשחוט. לא, תיתן לשוחט שהוא באמת מוסמך, יודע, איתו אתה עושה עסק ולא עם אף אחד אחר.
עוד דבר. יש גמרא מסכת חולין בדף פ"ג עמוד ב', ששוחט צריך לתת עפר למטה ועפר למעלה שיחסה את הדם. מרן רבי יוסף כך כותב בסימן כ"ח בסעיף ה' ויורה דעה. ובכן, גם זה צריך להכין לפני שחיטה, כי עוף טוען כיסוי הדם. על בעל העופות, אם הוא יראה שמיים במצוותיו חפץ מאוד, יכול לשחוט לכבוד אותו מצווה כיסוי הדם, שיחסה הדם בשליחותו. ויקח עפר בידו, כן, ויברך אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על כיסוי הדם בעפר, ויחסה את הדם של אחרי שחיטה של העופות. הברכה כיסוי דם צריכה להיות אחרי ששוחט יבדוק הסכין במתינות, ויבדוק וישחוט כראוי וכל קדים וקדת, ועם זה נגמור את העסק. יש מי ששאל האם מותר לסובב תרנגולת של כפרה באוויר מעל הראש של אשתו שהיא בנידה. אנחנו יודעים שמרן רבי יוסף בסימן קוף צדיקי מיורי דעה כותב שכל נגיעה בשתו נידה בתוך ספירה בתוך ארבע שורה אדם היא אסורה בהחלט. אם מותר לו כן, יש שח על זה. יש שח על זה בסימן סוף סימן קוף פי. בסדר? אתה גם פה יהיה מותר. טוב, תראו רבותיי, בתארת הבית של מורנו ורבנו חלק ב' דן על זה. כן, גם בספר סוגה בשושנים. גם הוא דן על כך יפה נוף. יש גם הוא דן על כך להלכה ולמעשה. מותר לעשות את זה ויגיד איזה חליפתך, זה כפרתך, זה תרומתך. כן, ואין חוששים כלל. שיגע בה להלכה למעשה מותר לעשות. עכשיו, מה שיש נוהגים זה הלכה שלא יודע אם היא כל כך ידועה. הפעם אמרתי את איזה מקום, אנשים הרימו כתפיים, לא ידעו. אבל שידעו לכם, זה מופיע מפורש בחזון עובדיה, ימים נוראים, והרב כתב על זה סעיף שלם. ואני אגיד, בזמן ששוחטים את העופות, יש פה עוד עופות מסביבנו, נכון? הרב כותב שמה שיש אל נוהגים, מה לא טוב? דבר על הרמקו יותר. כן, תודה. מה שיש נוהגים לשבים אצל השוחט ואוחזים בעפות בידיהם, מתקרבים למקום השחיטה, כדי שיתחף מיד אחרי שיסיים השוחט את המלאכת השחיטה בעפות של הלוקח, של של האיש הקודם שבא לכפרות, ייגש מיד לשוחט כדי שיתחיל בשחיטת העופות שלו. לא נכון לעשות כך. כך כותב הרב בחזון עובדיה. שמלבד שיש בזה משום צער בעלי חיים, גם יש בזה חשש לדין צמיחת הריאה. מרוב הפחד, מרוב הלחץ, שיש צמיחה על הריאה בידי אדם. כשכל שוחטים עוף אחר לעיניו, צריך להיזהר בזה. וככה באמת יש גילוי בשולחן ערוך, בסימן ל"ו סעיף י"ד, ויורה דעה. והזהירו לזה הרבה פוסקים. גם פתחי תשובה כך כותב ביורה דעה, בספר זבחי צדק, בקו הקף החיים, וכן יעשו כל החכמים שלא ירא עוף שחיטה של עוף אחר. ובכן, אנחנו צריכים להיזהר בזה. אני לא יודע איך לתרץ ומה להגיד מה קורה במפעלים, שם אתם יודעים איך זה עובר לליין, אני לא יודע איך להגיד ולא לענות, אבל מה שרב כתב פה בחזון עובדיה ימים נוראים, אני מחויב להגיד. מה דין אחרי ששוחטו את העוף, מצאו שעוף יצא טרפה? עלה לו עניין כפרות או לא? או שנבלה, לא שחט טוב, עשה דריסה, הסכין לא הייתה טובה. הרב כותב בעמוד ר' כ"ח, בסעיף קטן ז', נקרא את לשונו. אם לאחר שחיטת העוף נמצא טרפה, אינו צריך כפרה אחרת. נקודה. אבל אם יתאבד בשעת השחיטה, טוב לקח תרנגול לכפרה אחרת. משמע לן, אם לא, בסדר. טוב, עכשיו אתה שואל שאלה יפה. אין לי תשובה על זה. מן הסתם כן. מן הסתם שוחט צריך לשלם על זה. כי הוא ניבל את העוף. הוא לא שחט טוב. יכול להיות שזה גם נגיד גרמה בנזיקים, אבל אומרים גרמה בנזיקים. יש גרמה בנזק? כל הגרמה זה נזק. מחלוקת גדולה בין הפוסקים, אתה יודע. מחלוקת גדולה בראשונים.
טוב, מה שכבודו שואל זה עוד, עכשיו זה לא הזמן. אתה מסכים איתי? מן הסתם, לא, אז תסכים. בנבלה, אם נבל את העוף, עדיף אם יכול להביא, שיביא. גם אם אין לו, אומר, אין לי, זה העוף האחרון, זה מה שיש, אז בסדר, עשו כפרה, עשו כפרה, זה בסדר גם. שוחט העופות בכפרות, בכל ואתר ואתר חייבים לבוא להתייעץ לפי רבנים הרי דייתרה באותו מקום, בעשר ימי תשובה ולראות סימנים לפי ההלכה. עשרים, עשרים וחמש, שלושים, כמה זה היום? בערך זה שלושים, אני לא יודע כמה היום לשוק היום, אבל זה בין עשרים לשלושים. כבודו יראה את זה מדי, זה אין בשוק היום כבר, לא התחילו להפיץ, בטח שיש. שלושים זה מה שידעתי. וכן נזהרתי בלשני בין עשרים לשלושים, כי ראיתי שגם ביישובים שאני גר, היו ב-22 שקל, אמרו זה המחיר, כנראה מביאים מערבים, אני לא יודע. מערבים אל תיקח כלום. טוב, כל שוחט שאין לו מרגיש יפה, אב במגינת דקה של הסכין, צריך להוריד אותו, רבותיי. ובכן, לא לשחק, אם כבר אתה באמת רוצה ללכת לשחוט אצל השוחט, תיקח שוחט שהוא טוב, שהוא יודע לשחוט, שהוא יראה שמיים, הכל הכללים צריך להכפיד בזה. ביום שלישי, לפנות בוקר, אנחנו צריכים כבר להתעורר יותר מוקדם, ללכת לקום ולהגיד סליחות. אומרים וידוי ונפילת אפיים ועושים מטרת נדרים. זה כבר אני מדבר על יום שלישי, נכון? יום שני בלילה, יום שלישי בבוקר. אבל אין אומרים וידוי ולא נפילת אפיים, לא בשחרית ולא ממנחה. זה כבר דבר ידוע, לא? כבר דיברנו על זה. אמרנו כותב בסימן תפרש דלת. זה עולה יום שלישי של תפילת הבוקר. סליחות, להשתדל להגיד עד נצח חמה. אחרי נצח חמה, אין כבר, זה הרעה של היום חדש, ככה גם היה בערב ראש שנה, לא? ובכן, ביום שני בלילה, תוכלו להגיד סליחות, חצות, או בעלות השחר, וזהו, שחרית כרגיל, אין תחנון, מורידים כבר אנחנו מתפילת לדוד, כל זה אנחנו מורידים, אבל יש אבינו מלכנו שכם אומרים. לא אומרים, לא מזמור אינך השם ביום צרה, כמו שאמרתי, זמור לדוד, כן, לא, כי כתוב בצרתי יקראיך, כל זה לא אומרים. ככה גם מנהג ירושלים, ככה מנהג של בני ספרד בכל מקום, ויש נוהגים גם שלא אומרו פוסקים דזמרה במזמור לתודה, אבל שתדעו, ככה יותר ברמה, אמת? אבל שתדעו לכם שמנהגנו, אנחנו אומרים מזמור לתודה בכל מקום. כלל, מזמור לתודה תמיד אומרים. אפילו גם מצאת החנייה, גם תגיד. אבל בתפילה, זה לא שאלה, אנחנו תמיד אומרים מזמור לתודה. מה אומר? גם בפסח, נכון. זה גם קורבן תודה. כן, יש הבדל. עכשיו, אתם יודעים, מרן בית יוסף כותב בסימן תפרש ד' שיום שלישי, מצווה, כל שנייה ושנייה שאתה אוכל, בדעתו של הרב בדיוק. סימנת יפה. גם בחבדת חלק א', גם ביבי אומר חלק א', הרב יש תשובות על כך, שגם בשתייה, היא מצווה. ובכן להשתדל כל אחד ואחד כמה שיכול לאכול, לשתות מה שיכול לעשות, שיעשה. ידעתי שתשאל את זה. תאמין לי שידעתי שתשאל. התשובה היא ככה, שצריך לאכול, אני יודע אם לפי קבלה זה 4 או 5 סעודות, לדעת הפשטנים, זה לפחות סעודה אחת בלחם שצריך לאכול אותה ב... ערב כיפור. מה המקובלים יגידו, מה רב מוצף יגיד, אני לא יודע. מה שהוא יגיד, תשמעו בקולו, תעשו. לא אמרתי שאני בא לחלוק, אני לא יודע. טוב, דרשו חז"ל בברכות, דף ח' עמוד ב', וגם בראש שנה דף ט' עמוד א', שעניתם את נפשותיכם בתשיעי וחודש עוד ערב. וכי תשעה בחודש מתנים, ואילו בעשירים מתנים? שואלת הגמרא, בראש שנה דף ט' עמוד א', מה, ב-90 מתנים בעשירי? מתי קבעתם עם כיפור? תקבע אותו בתשיעי, למה בעשירי? מה הסיפור? אלא לומר שכל שאוכל ושותה בתשיעי, מעלה עליו כתוב כאילו התנה
ותשיעי ועשירי. אני חושב שמצווה הזו היא חביבה אהובה לכולם, נכון? וכולם לא אוהבים להחמיר. אומר, גם אוכל שאתה אומר, זה אני מקיים מצווה, אומר, לא בגלל הבטן. לשם שמיים, כל השם שמיים. אחרי רבותה, עיקר המצווה היא, והאכילה ושתייה היא ביום של ערב יום כיפור ולא בלילה. לא ביום שני בלילה, אלא ביום שישי בבוקר תתחיל. אף אנשים, רבותיי, שתדעו לכם, חייבות במצווה אכילה ושתייה בערב היום הכיפורים. זה דבר פשוט, כמו שאמרתי, וכך הרב כתב בכמה מקומות. לכתחילה, מה ששאלתם, אני ענה, צריך לקבוע, לכתחילה צריך לקבוע בערב יום הכיפורים לפחות סעודה אחת על הפת. ככה דעתו גם של הרב בחזון עובדיה במודרש של המתחת, לקיים בזה מצוות אכילה בערב יום הכיפורים. זה לפחות מצווה אחת. אגב, ראיתי במנחת חינוך, במנחת חינוך במצוות שין י"ג, כותב שאין חיוב באכילת הפת בערב יום הכיפורים. כי לא מצינו שזה מצווה לאכול. בכל דבר מאכל אחר יצא ידי חובה. ובכן, ככה זה שיטתו של המנחת חינוך. שולחן ערוך, כמו שאמרתי, בסימן תף קוף עין במקום אחר, זה בדיני תעניות, מי שנשבע להתענות בשבת או ביום טוב, לא חל השבועה עליו. למה? כי בשבת יום טוב צריך לחיים סעודה. ומה היא סעודה? סעודה היא בלחם. שאין שבועה חלה על הדבר מצווה. נראה שהוא הדין לעניין הערב יום כיפור, שאינו ערב מדרבנן. מה אומר? סעודה שלישית. מסימן קוף פחת, לא, אתה אומר משהו אחר, אם אני מדייק... באמת, תשובה צריך להתענות, יש פוסקים שאומרים צריך להתענות מעשרת יום כיפור, וגם בשבת. ולכן, אם שכח להגיד, כן, נזכרת לי מה שאני זוכר שיש משהו על כך, רק שאני לא זוכר את בדיוק הלשונו. איך זה נובדיה לפניי? אתה כבר אתה פסקת מה אני צריך לעשות ואיפה צריך לעשות. טוב, בסדר גמור, מה שאתה תגיד, אני אעשה נשמה. אני שומע מה שאתה אומר לי, אתה יודע שאני שומע לך תמיד. טוב. טוב, כבודו צובק. טוב, אין מה לעשות. תמיד אתה צודק, אני אהיה בזה בבית. אני אגזיר תשובה ב... כן. טוב, הזכרת לי מה... תראה, אני לא אתווכח. אין מה להתווכח, זה בסדר גמור. אני פשוט לא זוכר, הזכרת לי שיש משהו בזה, אני לא מונח בזה עכשיו מיד. לא עובר לי בראש איפה זה, אבל אני זוכר שיש... דבר כזה. בסדר גמור. הלאה, נמשיך הלאה. כשאמרתי על הסעודה, אמרנו. משנה ברורה כותב שהאכילה הזו היא מצווה מדאורייתא, מצווה מן התורה. לדעתו של הרב כותב, ונראה לי שהוא הדין לערב יום כיפורים שאין לו אלא מדרבנן. מה שאומר שדברי רב בחזון עובדיה שזה מצווה מן דברי חז"ל. עכשיו, אם הוא כך בברכות דף ח' עמוד ב' מה שאני דיברתי, וכן כתב הרב מגן אברהם בראש סימן תף רש ד', גם הרב מתי אפרים וגם בשיח יצחק וייס, ברוך הבא. וכן אם העד במלאכות בכדי שירבה במאכילה בשתייה, ויעשה מלאכה בערב יום כיפור, אינו רואה סימן ברכה מאותו מלאכה לעולם. זה ככה דעתו של הרב, אמרנו שיעשה על הסעודה אחת, הלכה האחרונה שאני רוצה לקרוא לכם, זה שרב כותב שאסור להתענות בערב יום הכיפור, אפילו תענית חלום. ובכן, זה הדברים של ערב יום הכיפורים, השם יזכנו, שבעזרת השם שקדוש ברוך הוא כתבנו וכתבנו בספר ישרים וצדיקים, יש לנו חיים ארוכים, פרנסה טובה, בריאות איתנה, בשורות טובות, זכו לשנים רבות.